אחיות ואחים יקרים שלי, אני שוב רוצה להודות לכם על התמיכה בדף מי שבימין לא מפחד, ואני רוצה להעביר איזושהי נקודה שאולי לא הובנה כמו שהייתי רוצה שהיא תובן. הדף הזה אמור להשפיע על כולנו, אני ואתם וכל מי שבמחנה הימני האמיתי כמובן, ולעודד את אלה שחושבים שהם ימנים, הם קצת מדומיינים כאילו שהם ימנים, לומר להם דבר מאוד פשוט: בואו נתמקד באיחוד הימין, ונתמקד פחות בלמה השמאל אשם או לא אשם. כמובן שזה חשוב, זה רלוונטי, אבל העניין העיקרי שלשמו פתחתי את הדף ואני מקווה לגרום השפעה, זה בעצם לאחד את כל הימין ולהפוך אותו למחנה המוביל, מכיוון שהוא המחנה הנכון. והדבר השני שהוא נלווה אליו זה כמה שיותר להסביר דבר מאוד פשוט, מאוד מאוד פשוט אבל אמיתי. ההתנחלות היחידה שיש בארצנו היא מורכבת משני סוגים של מתנחלים. ההתנחלות של הישות הטרוריסטית בשטחים, הווה אומר עזה וחבל ארץ שומרון. בנוסף לכך המסתננים, אלה המתנחלים היחידים שיש לנו בארצנו. אין לנו מתנחלים שהם יהודים, אין לנו מתנחלים שהם עברו על החוק באיזושהי צורה מבחינה לאומית, מבחינה היסטורית או מבחינה דתית בנושא שטחים. ולכן אנחנו מתמקדים בהסברה בעניין הזה, שההתנחלות הגדולה ביותר שמתקיימת מזה כ-60-70 שנות קיום מדינת ישראל, זה ההתנחלות המוסלמית הטרוריסטית שמתנחלת לנו ביהודה, שומרון ועזה. ובעת האחרונה, לצערנו ב10-12 שנה האחרונות, זה כמובן המסתננים שפולשים לישראל וגם מביאים ילדים לעולם ומרגישים וחשים את הקרקע היצוקה לעשות פה ככל העולה על רוחם, כולל הפגנות כוח כאלה ואחרות. אני שוב מודה לכם, תודה רבה, ולהפיץ, בבקשה להפיץ כמה שיותר. יום נפלא.